בין המון אדם או על שפת הים ברחוב שוקק או בדיסקוטק בערבי שירה או בעיר זרה בשבילי הניר או בגן העיר עם אותו אראה אדע מיד וגם הוא ידע למי נועד הוא יבוא אליי הוא יגיע ודאי וכשיגיע יישאר ודאי הוא יהיה סופר או אולי סוהר מנהל מפעל ואולי חייל הוא יהיה רופא או אולי אופה פרדסן עמיד ואולי תלמיד במטוס מהיר או בקו ישיר על גבי ענן או על סוס לבן על גלי הים או ברגסטן ואולי פשוט במונית שירות אם יבוא אליי אדע מיד וגם הוא ידע למי נועד הוא יבוא אליי הוא יגיע יישאר ודאי בין המון אדם או השפת הים ברחוב שוקק או בדיסקוטק בערבי שירה או בעיר זרה בשבילי הניר או בגן העיר